שלוש שנים. 25% כפול 43 חלקי 12 חודשים. אוקיי? כמה זה 3 ו-7? זה 35, 8, 3, 3. חישבתי את הפחת הנצבר מהמועד שרכשתי אותו. הוא היה אחד הרכבים של העובדים. נרכש בראשון לשלישי 2007 ונמכר בשלושים לתשיעי 2010, בסדר? 43 חודשים מתוך 12 כפול שיעור הפחת כפול העלות. זה הפחת הנצבר עד לרגע המכירה, 35,833. אני לא מוכרת, אני מוצאת קודם כל את העלות המופחתת. שנייה, עוד לא אמרתי בכמה. אוקיי, אז העלות המופחתת היא 4,167. אם הרווח הון הוא 30,000 נתון, אז התמורה מהמחירה היא הרווח הון ועוד העלות המופחתת, נכון? כולם בסדר עם זה? צריך לציין את התמורה? כן, צריך לעשות פקודת יומן. אבל בפקודת יומן אני לא צריכה לעלות מופחתת. מה את לא צריכה? חייבת לעשות... חייבים למצוא, כי צריכים לעשות את פקודת המחירה. בשלושים לתשיעי. מה פקודת המחירה? או מזומן, לא משנה. פחת נצבר של הכלי רכב. אני עושה את זה כי יש סטודנטים שרגילים כן לפתור את זה עם זה. זה... מי שזה מיותר לו, שידלג. 40,000. רווח הון. בסדר? ברכוש קבוע אתם חייבים לרשום את כל הפקודות יומן, פקודת מכירה, פקודת רכישה, הוצאות פחת, כל מה שיש לכם לרשום פקודות יומן. הוצאות הפחת ל-2010 בגין הכלי רכב. יש לנו ככה. 140,000. ועוד 240,000 כפול 5 חלקי 6, כי נשארו לי רק 5 רכבים. שני אלו רצו כל השנה, נכון? לא עשית הוצאות פחת 2009. לא צריך הוצאות פחת 2009. להסיפים התוצאתיים. לא, זה 2010. 2010. חברים, סעיפים מאזניים אתם נדרשים גם לשנה שאתם... מוצגת בשאלה, שהתחילו להציג אותה בשאלה, וגם לשנה אחר כך. סעיפים תוצאתיים רק ל-2010, בסדר? אז אלו היו אצלי כל השנה, אני מכפילה ב-25% כפול 1 אם תרצו. ועוד, הרכב שנמכר, הוא נמכר ב-30 לתשיעי, מכפילה ב-9 חודשים. 92,500, סך הכל. הפקודת יומן חובה הוצאות פחת. כלי רכב, זכות פחת נצבר. ל-31 בדצמבר 2010. יש לנו רכב אחד שנמכר.
נכון? הוא נמכר, אני מחשבת תוצאות פחת ל-2010, אוקיי? היו לי שני סוגי רכבים. רכב אחד שנמכר ב-30.9, אז אני עושה לו פחת רק בגין ה9 חודשים שהוא היה אצלי. 3 חודשים שהוא נמכר, הוא כבר לא אצלי, אני לא מחשבת עליו פחת. בסדר? שאר הרכבים, זה הרכב של המנכ״ל ועוד 5 רכבים האחרים, היו אצלי שנה שלמה. לכן אני לוקחת את העלות שלהם, זה הרכב של המנכ״ל 140,000, ועוד 5 רכבים האחרים, שזה, אם תרצו, 40,000 כפול 5, או 240,000 כפול 5/6, בסדר? זה 5 רכבים מתוך 6. מי שיותר קל לו להסתכל על זה, כ-40,000 כפול 5, זה גם בסדר. בסדר? מי שיותר נוח לו להסתכל על זה, כי עלות של רכב בודד שמצאנו הוא 40,000 כפול 5 רכבים שנותרו אצלי, כפול שיעור הפחת, כפול שנה שלמה. בסדר? יצא לי 92,500. עד רגע המכירה. 9 חודשים, עד ה-30.9. אז צריך לחשב גם לזה פחת, לפי החודשים? הוא היה אצלי 9 חודשים, אני צריכה הוצאות פחת בגינו. אבל אני מזכה את זה, נכון? נכון, במכירה את מזכה בכל מקרה את ההוצאות פחת. אבל ש... מתי מכרת את הרכב? לא, את מפחיתה אותו. מה אתה אומר? מכרת את הרכב הזה ב-2010, נכון? מכרתי ב-2010, ב-30.9. ההוצאות פחת? גם ל-2010. נכון. אבל אני זיכיתי את ההוצאות על הרכב הזה. בפקודת יומן. אין בעיה, זה בסדר, אבל עדיין יש לי ברווח והפסד. חברים, זה שמכרתי את הרכב, מבחינת רווח והפסד, הפחת הנצבר, נכון, מתאזן בפקודת המכירה. נכון? יהיה לי פחת נצבר, תבדילו בין פחת נצבר לבין הוצאות פחת. הוצאות פחת, החזקתי נכס, יש עליו אחוז פחת, אתם מחשבים הוצאות של אותה שנה. זה הולך לרווח והפסד, זה תוצאתי, אוקיי? הפחת הנצבר, אם מכרתי, הגעתי לפחת נצבר מסוים, בפקודת המחירה אני מבטלת את כל העלות ומבטלת את כל הפחת הנצבר. בסדר? זה? כן. יש לי רכב בעלות של 40,000. הפחת הנצבר עד המכירה, חישבתי, הוא היה אצלי מספר חודשים, כפול 25%, זה הפחת הנצבר. העלות מופחתת שלו זה העלות פחות הפחת נצבר, נכון? של אותו רכב אחד שמכרתי. ואז אני רוצה לעשות את הפקודת יומן. אני לא יודעת כמה התמורה. כמה קיבלתי עבור הרכב הזה שמכרתי? אין לי מושג. רק אמרו לי שהרווח הון הוא 30,000. אם הרווח הון הוא 30,000, והעלות המופחתת היא 4,167, אז קיבלתי עליו את הסכום של הרווח הון ועוד העלות המופחתת. אוקיי? אם התמורה, עכשיו נלך הפוך, הגענו לזה שהתמורה היא 34,167. אם הרווחתי עליו 30, אז העלות המופחתת שלו בספרים שלי היא 4,167. בסדר? הזכות חתמת לרכב, 92,500, אני לא אראה את זה במאזן? אתה תראה חלק מזה, כי החלק שנמכר, על הרכב שנמכר, ביטלת את הפחת הנצבר. הזכות הזה, זה לא הולך למאזן? תכף אנחנו נעשה את הריכוז, ואז אתה תראה מה הולך ומה לא. אם זה הולך למאזן, אז כאילו אני עשיתי פחת, לא, זה הולך למאזן, אבל מה שגרעת פה, אתה רואה? פה ביטלת. אוקיי? פה ביטלת חלק. בגין המחירה. אתה מבין? את מה שאתה מוכר אתה מבטל מהפחת הנצבר שנשאר אצלך. אוקיי? כן. אנחנו כבר עושים את המאזן. אז בוא נראה. מבחינתי ב-31 לדצמבר 2010 מה יש לנו? עלות של 340,000
למה זה 340? זה 140 אלף ועוד 40 אלף כפול 5, נכון? או מי שרצה 240 כפול 5 שישיות, נכון? הפחת הנצבר, הפחת הנצבר, יש לנו ככה, 140 אלף, שזה המכונית של המנכ״ל, כפול 25% כפול 3.11/12. ועוד החמישה רכבים האחרים, שזה 40 אלף כפול 5, או מי שרשם לו 240 כפול 5 שישיות, זה לא משנה, כפול 25% כפול 3 ו-10 חודשים, נכון? כי הוא נרכש חודש לפני. פחת נצבר, זה המנכ״ל. אלו שאר הרכבים שלא נמכרו. אוקיי? או 40 כפול 5 או 240 כפול 5 שישיות. מה שמכרת אהבת אותו. מה שמכרתי הוא לא משתתף במאזן, נכון? עשינו את המאזן, את החשבונות המאזניים עשינו. תבדוק מה רשמת בתחילת השאלה. את לוקחת את המחד של 2009 ומוסיפה לו עכשיו ל-2010? לא, זה מחשבת מההתחלה. תמיד מחשבים מההתחלה? אתה לא חייב, אתה יכול לעשות את זה לפי הפקודות יומן. לקחת את... תקשיבו שנייה לשאלה פה, כי אתם שואלים את אותם שאלות כמה פעמים. יש אפשרות לא לחשב מחדש את הפחת הנצבר ל-31 לדצמבר 2010. כיוון שמי ששאל פה, היה לנו דצמבר 2009, מוסיפה את ההוצאות פחת השנה וגורעת את הרכישה. אוקיי? זה אותו דבר. תגיעו לאותו מספר. יוצא לנו 328,750. מחבר את זה ומוריד את הפקודת רכישה, זה ההוצאות פחת. מוריד את הפקודת מחירה של הרכב. אוקיי? סך הכל העלות המופחתת היא 11,250. מי שרוצה לעשות את זה בדרך השנייה למצוא, אז יש לו פחת נצבר של ה-31 לדצמבר 2009, 272,083, זה מצאנו בתחילת השאלה. פלוס ההוצאות פחת של השנה זה 92,500. פחות הפקודת מחירה. 35833. זה דרך נוספת למצוא את ה-328,750, שזה הפחת הנצבר. בסדר? זה דרך ב'. זה הוצאות הפחת וזה גריעה ממחירה. טוב. מחשבים. עדיף שתרכז, כי לפעמים שבודקים לא כל כך רואים טוב, ואז מכל המספרים, ואז מעלימים איזשהו נתון, חושבים שלא חשבת.
העלות המופחתת של המחשבים שנתונה לי בטבלה היא 60,000 ש"ח. בנתון הנוסף נתון לכם, המחשבים נרכשו ביום הקמת החברה, שזה ראשון בינואר 2007. ערך הגרת מהווה 8% מעלותם המקורית. המחשבים היו ראויים לשימוש בתאריך ראשון באפריל 2007, רק לאחר התאמתם לצורכי החברה. ההפחתה מתחילה מתי? באפריל, אוקיי? כי הם היו מותאמים לצורכי החברה רק באפריל. ביום ראשון ביולי 2010 נרכש מחשב חדש בעלות של 10,000 שקלים. ערך הגרת של המחשב החדש הוא גם 8%. החברה מפחיתה את המחשבים שברשותה על פני 3 שנים. אז מה שאנחנו צריכים לעשות זה בעצם למצוא את העלות, נכון? העלות מבחינתי לא ידועה. אוקיי? מה שנתון לי זה רק העלות המופחתת. זה נתון. שימו לב שזה ל-31 לדצמבר 2009, בסדר? אז ככה. אז אם תאריך ההפעלה ממנו מתחילים לחשב פחת, הוא ראשון לאפריל 2007. נכון? אז יש לנו X, שזה העלות שלי, פחות הפחת הנצבר עד 31 לדצמבר 09, שווה לי לעלות מופחתת, נכון? שנייה. X כפול 92% זה הסכום שאני צריכה להפחית אותו. מה זה ערך גרת? זה הערך שבסוף הוא יישאר לי בספרים, גם אם אני אסיים, גם אם אני אסיים להפחית אותו לגמרי. אני אשאר עם 8% מהעלות. כלומר, 8% מהעלות אנחנו לא מפחיתים אף פעם. בסדר? מה זה ערך... רגע, תנו לי להסביר, ואז אם יהיו שאלות, אני אתן זמן. ערך גרת, במקרה הזה, הוא 8%. ערך הגרת מבטא איזשהו סכום שאותו אני לא מפחיתה, שאיתו אני אשאר גם אם אני אסיים להפחית את הנכס. בסדר? זה אומר שכשאני מחשבת את ההפחתה, אני משאירה לי תמיד בצד 8% שאני לא נוגעת מהעלות, אוקיי? אז אני מפחיתה רק 92% מהעלות, נכון? משאירה 8%, זה אומר מפחיתה 92%. מסכימים? כן. למה אבל עושים X פחות 0.8? כפול, כי את לא... כי את עושה את זה עכשיו באחוזים. רוצה למצוא? לא, סבבה. לא, אז את מפחיתה 8% מ-X? את לא צריכה להפחית 8% מ-X, את צריכה להפחית את 92%. לא, את עושה X, אם מתכוונת, את עושה X פחות 0.08X, זה יוצא אותו דבר, זה יוצא 0.98. טוב, תקשיבו, זה הפחת הנצבר, בסדר? מה אני יכולה? אני לא יכולה לחשב את זה בלי 8%. אם אני אקח 100,000 ואכפיל ב-8% או ב-92% לסירוגין, ואם אני אכפיל 100,000 בהפחתה עצמה, זה לא יצא לי אותו מספר. זה מספר אחר. מבחינה חשבונית. יש לי שאלה. מה? זה 2.9 חודשים מתוך 3, בסדר? שנייה, בואו נסיים את זה. אם אתם פותרים את זה,
אבל מתוך השלוש. תכפיל בשליש או ב-33% ואז תכפיל ב-2.9 חלקי 12. זה אותו דבר, אתה חייב להכפיל בשליש או להכפיל ב-33%, אחרת זה לא אותו דבר. טוב, תקשיבו, העלות יוצאת לכם 382,978. לא, זה חשבון, תבוא אליי אחרי זה, אני אפתור. מה השאלה? נו. לא, זה טעות, זה לא יצא לך אותו דבר. לא, תבוא אליי אחרי זה ואני אסביר לך למה לא. זה לא מה שלימדו אותך בטוח. טוב, תקשיבו שנייה. העלות יוצאת לי 382,978. זה ל-31. כי יכול להיות שיש לנו עוד רכישות אחרי זה ב-2010. בסדר? זו העלות. לא, זה לא עובד ככה, אנחנו לא בקצב מזהיר, אז... מה מצאנו? מצאנו את העלות ל-31 לדצמבר 2009 של המחשבים. הפחת הנצבר לאותו תאריך, מה הוא? 382,978. אפשר לעשות את זה כמו שאמרתם, ואפשר לעשות בדרך הקשה. לחשב הכל, זה 322,978. עלות מופחתת היא 60,000. חברים, אתם יכולים להגיד שזו העלות, העלות המופחתת היא 60,000, ולעשות את הפחת הנצבר פלאג נאמבר. לחילופין, אתם יכולים גם לחשב את זה. אם זו העלות כפול ה-92%, בעצם כל החלק הזה, זה הפחת הנצבר. העלות כפול 92% כפול 2.75 מתוך 3, נכון? זה הפחת הנצבר. מה? אין דבר כזה, זה אין. 8% גרת, איך שלא תחשב את זה, אתה תגיע לאותה תוצאה. לא מגיע. אז תבוא אליי אחרי השיעור. טוב. צריך להתייחס. חלקי 3, זה השליש. אוקיי? או 33%, זה לא משנה. זה הפחתה? זה הפחתה. טוב. עכשיו, ב-1.7.2010, מספרים לי שנרכש מחשב, נכון? אתם נדרשים לפקודת היומן בתרגיל. זה בראשון לשביעי. הסכום הוא 10,000 שקלים. בסדר? הוצאות הפחת ל-2010. יש לנו ככה. יש לנו בגין המחשב החדש כן בגין המחשב החדש, הוא אצלי רק מהראשון לשביעי, אני מחשבת עליו פחת של שליש, 33%, כפול 92, זה המאה בניקוי הגרת, כפול 6 חודשים. לא,
אוקיי? בסדר? שליש זה אחוז הפחת, זה 33%. קרן, תקשיבי, אנחנו עד עכשיו למדנו, אין בעיה, אבל הנוסחה שכמו שיקרה לנו, זה חלקי שלוש. השלוש זה השנים. אין בעיה, תחלקו לשלוש. אין בעיה, צודקת. אני מבין את הדרך הזאת, אבל אנשים אומרים לך כל פעם, גם פה, גם פה, למה את רופת בשליש, למה את חלקת בשלוש? פשוט תרשמי, זה אותו דבר. זה אותו דבר מבחינתך, אבל אנחנו רגילים לנוסחה. שמה? מה לכתוב? חלקי שלוש? כן. שמה שזה חלקי שלוש, ואנחנו יודעים שזה לפי השנים. חלקי שלוש. גם פה. חלקי שלוש. נו, ברצינות. טוב, יאללה, אין בעיה, מקבלת יתוקן. הלאה. 382,978, חלקי שלוש זה ההפחתה של השלוש שנים, כפול 92%, כפול, כמה נשארו לי להפחתה חודשים? שלושה חודשים בלבד, בסדר? למה נשארו לי שלושה חודשים? אתם זוכרים כאן שהפחתנו 2.75, נשארה לי רק רבע שנה להפחית. בסדר? כולם איתי? לא כולם איתי. המחשבים, מתי הם נרכשו? מתי הם הופעלו? הופעלו בראשון לרביעי 2007. כמה זמן צריך להפחית אותם? שלוש שנים. שלוש שנים מ-2007, מראשון לרביעי 2007, זה ראשון לרביעי 2010. כלומר, אני לא יכולה להפחית אותם כל השנה, כי הם כבר יופחתו במלואם. אז נשארו לי... רק שלושה... תאריך התחלת ההפחתה שלהם זה בראשון לרביעי 2007. סיום ההפחתה זה אחרי שלוש שנים, בראשון לרביעי 2010. אני עכשיו מחשבת את הוצאות הפחת ל-2010. בגין המחשבים האלו, שהעלות שלהם הייתה 382, נשאר לי רק עוד שלושה חודשים, אני לא יכולה להפחית אותם שנה שלמה, אפילו אם הם אצלי, נכון? כי כבר הפחתתי אותם 2.9 חודשים, שנתיים ותשעה חודשים, והם מופחתים רק שלוש שנים. אז נשאר לי עוד שלושה חודשים להפחית, בסדר? כל זה יוצא... 30,895. הפקודה שנרשום חובה הוצאות פחת מחשבים, זכות פחת נצבר מחשבים על 30,895. בסדר? חישבנו את הוצאות הפחת ל-2010. עכשיו, מה שנשאר לנו לעשות זה להציג את הסעיף המאזני. אני ממתינה. תעתיקו, תעתיקו. מה? פה? כן. חישבתי הוצאות פחת לשנת 2010. מה עם הוצאות הפחת לשנת 2010? ההוצאות בגין הרכב החדש, שזה 10,000 כפול... המחשב החדש. 10,000 כפול שליש, כפול האחוז פחת בניקוי אגרת, נכון? האחוז שלו בניקוי אגרת, כפול שישה חודשים, כי רכשתי אותו באמצע השנה. אוקיי? ויתרת המחשבים... שנייה, 2009 עשינו לפני זה. עכשיו אנחנו 2010. העלות שלי היא ה-382,978 ועוד ה-10,000. זה 392,978. 382,978, אלו, זה העלות ששחזרנו ב-X, בסדר? כן. ועוד המחשב החדש שעלה לי 10,000,
יחד 392-978. הפחת הנצבר ל-31 לדצמבר 2010 הוא 10,000 חלקי 3. כפול 92% כפול 6 חודשים. חישבתי הוצאות פחת. חברים, יש הבדל בין הוצאות פחת לבין פחת נצבר, אוקיי? זה הוצאות פחת. בסדר, אז יש שני דרכים. אנחנו עושים בשני הדרכים. שמי שלמד עם אייל בדרך אחת, ומי שלמד עם מושיק בדרך השנייה, שלא יהיו שאלות. אוקיי? הלאה. ועוד, 382-978 חלקי 3 כפול 92% כפול כמה? כפול כמה הפחת הנצבר של המחשבים האלו? 3 שנים מלאות. בסדר? זה 353-873. עלות מופחתת 39-105. דרך ב' לסטודנטים של אייל, נראה לי. מהי דרך ב'? לוקחים את הפחת הנצבר של ה-31 לדצמבר 2009, שזה 322-978, מוסיפים הוצאות פחת, 30-895, יוצא אותו דבר. גם של מושיק למדת. לא משנה. זה דרך ב' לפחת הנצבר. כאן? כי, נכון, זה שליש לשנה, אבל כבר המחשבים אצלי מהראשון לרביעי 2007 ואני מפחיתה אותם לשלוש שנים, זה עד לראשון לרביעי 2010 ונשאר לי רק עוד 3 חודשים מתוך כל השנה שהם יהיו מופחתים במלואם. במועד הקמתה רכשה החברה 3 מכונות זהות בעלות כוללת של 1,095,000. עלויות ההובלה הסתכמו לסך של 180,000 ועלויות ההתקנה הסתכמו לסך של 210,000 ש"ח. ערך הגרת לכל מכונה, לא לכל המכונות יחד, לכל מכונה 20,000 ש"ח, כלומר לשלושת המכונות 60,000 ש"ח. החברה הפעילה לראשונה את המכונות בראשון באוגוסט 2007. ביום 30 ביוני 2010 רכשה החברה מכונה נוספת בעלות של 560,000 ש"ח. ערך הגרת על המכונה הנוספת הוא גם 20,000 ש"ח. החברה מפחיתה את המכונות על פני 6 שנים. כן. גרת. את הגרת. כולל את ההוצאות האלה? איזה הוצאות? כן. כן. עכשיו, עכשיו, עכשיו. אין לכם סבלנות. טוב. אני מחפשת את העלות. העלות שלי לגבי שלושת המכונות יחד תקשיבו, אני לא נותנת אחר כך זמן להעתיק. אם אתם מפטפטים, אתם סבבה עם החומר. הובלה התקנה 210,000. סך הכל העלות של שלושת המכונות 1,485,000. אני לא יכולה לצעוק יותר ממה שאני צועקת, מצטערת. זה הפחת הנצבר.
שיעור הפחת הוא 16.67%, או אם תרצו, 1 חלקי 6. זה נתון. גרת של שלושת המכונות זה 20,000 כפול 3, זה 60,000. ותאריך, כי אנחנו עושים 2009, מתחילים עם 2009. תאריך ההפעלה, 16.67 או שישית. ראשון לאוגוסט 2007 מתחילים להפחית. ולכן, הפחת ל-31 לדצמבר 2009 יהיה 1,485,000 פחות 60,000, אוקיי? נכון. כפול שישית או 16, או שאת זה לחלק ל-6, בבקשה. לחלק ל-6. פחת נצבר ל-31 לדצמבר 2009, חברים. עד לתאריך הזה או עד לשנה? עד ל-31 לדצמבר 2009. כפול, עברו שנתיים וחמש, חמישה חודשים. 560. מתאריך ההפעלה עד ה-31 לדצמבר 2009 עברו שנתיים וחמישה חודשים. בסדר? 573,958. העלות המופחתת ל-31 לדצמבר 09 היא 1,485,000 פחות ה-573. 958 זה 911,042. לא, זה המרתון היחיד. זה המרתון היחיד. כן. הלאה. אומרים לנו, עלות מופחתת זה העלות פחות הפחת הנצבר. עכשיו אומרים לנו שבשלושים לשישי, אתה צריך להציג את זה, זה נדרש בשאלה. נתון לנו שבשלושים לשישי נרכשה מכונה חדשה. אני ממשיכה לשנת 2010. נרכשה מכונה בעלות של 560,000 ש"ח. הוצאות הפחת לשנת 2010, אנחנו גם צריכים, זה ככה, 1,485,000 פחות ה-60, שזה הגרת, חלקי 6, הם אצלי כל השנה, נכון? נכון. אז זה כפול 1, שנה. ועוד, ועוד ה-560, למכונה החדשה יש גרת של 20, חלקי 6 כפול 6 חלקי 12, נכון? שווה 282,500. אלו הוצאות הפחת לשנת 2010.
חובה הוצאות פחת מכונות. זכות פחת נצבר מכונות. 282,500. אם אנחנו רוצים את הנתונים של המאזן ל-31 לדצמבר, כן. זה התוצאתי, הוצאות פחת. עכשיו מאזני. העלות שלי היא 2,045,000. איך הגעתי לזה? 560,000 ועוד 1,485,000. נכון? הפחת הנצבר. אני יכולה גם לחשב אותו וגם להוסיף לו 31 לדצמבר 2011 את הוצאות הפחת של שנת 2000. ‫560,000 פחות ה-20,000 חלקי 6 כפול 6 חלקי 12. ‫טוב. העלות המופחתת דרך ב' לחשב את הפחת הנצבר היא לקחת את היתרה של ה-31 לדצמבר 2009 ולהוסיף את ההוצאות פחת. טוב. הריכוז כן, זה כמו X פחות 8% מ-X. הגרת זה 8%. אז אני צריכה להפחית. זה אומר ש-8% מהעלות תמיד נשארת לי במאזן. אני לא מפחיתה אותה לעולם. לא הפחתתי אותה, עשיתי כפול 92%. נכון, כי ה-20,000 תמיד... תמיד נמצאים שם. ה-20,000, תבוא אליי אחרי זה, אני אסביר לך בהפסקה. טוב, הסעיפים התוצאתיים. כלי רכב, היה לכם 92,500. מחשב, היה 30,895. מכונות, 282,500. בנוסף להוצאות הפחת, רווח או הפסד הון זה גם סעיף תוצאתי. והיה לנו 30,000. בסדר?
בביאור המאזני אתם לוקחים את כל העלות, פחת נצבר ועלות מופחתת של שלושת הפריטים ב-31 לדצמבר 2009 ו-2010. זה והמאזני בנפ... לא, המאזני את צריכה לרכז. כי זה הנדרש. של 31 לדצמבר 2009 ושל 31 לדצמבר 2009. מה זה? של כולם. מאזני. זה רווח הון, זה גם תוצאתי. כן, זה הכל תוצא. רווח הון, ממכירת המכונה. מכונה או כלי רכב זה היה שם? רכב, לא מכונה. רכב. נתון. טוב, התרגיל הבא... תפתחו את שאלה אחת. חברת צעצועת בע"מ. להלן החברה, הוקמה ביום ראשון ביולי 2000. חברת מה? מה? שמונה בערך. הוקמה ביום ראשון ביולי 2009 ועוסקת בשיווק ומכירה של צעצועי עץ לילדים. אה, זה צעצוע עץ. להלן, בבקשה. להלן מאזן הבוחן של החברה ליום 31 בדצמבר 2011. יש לנו בעיקרון סימני שאלה. בכלי רכב פחת נצבר, מכונות פחת נצבר, ספקים ועודפים. אנחנו נעבור נתון נתון ונראה איזה נתונים נוספים יש לנו. אז ככה, אנחנו מסתכלים במאזן בוחן. ביום ראשון באוגוסט 2011 חתמה החברה על חוזה שכירות לתקופה של שנתיים, בעלות שנתית של 200,000. במועד החתימה שילמה החברה שכר דירה לתקופה של שנתיים, ונרשמה פקודת היומן חובה הוצאות שכר דירה, 400,000, זכות עוש בנק, 400,000. אם אתם מסתכלים במאזן בוחן, הוצאות שכר דירה שמופיעות לי לשנת 2011, הם 400,000 ש"ח. ברור שזה לא נכון, כיוון שמחצית מהסכום הזה בעצם, לא מחצית, בעצם חלק מהסכום הזה, חלק מהסכום הזה, מהראשון לאוגוסט עד 31 לדצמבר, שייך לשנת 2011 וצריך להירשם כהוצאות, ויתרת הסכום הם הוצאות מראש, נכון? יפה. אז אנחנו עושים נתון אחד, הוצאות שכר דירה. מה נרשם? זכות עוש על 400,000. צריך להיות חובה הוצאות שכר דירה רק על 5 חודשים מתוך כמה? 24. מתוך השנתיים, 24 חודשים. תקשיבו, עוד פעם, שולם שכר דירה לשנתיים בסך 400,000, כל שנה 200,000. הוצאות שכר דירה מתוך ה-400,000 האלו, שאני צריכה לקחת עכשיו ולרשום אותם ולהשאיר אותם כהוצאות שכר דירה במאזן שלי
ב-2011, הם רק בגין 5 חודשים. כי החוזה נחתם בראשון לאוגוסט עד ה-31 לדצמבר 2011. זה 5 חודשים. 5 חודשים מתוך ה-400,000 האלו זה הוצאות נכונות של השנה, של שנת 2011. אוקיי? כל השאר זה הוצאות מראש. אז או שאתם עושים את זה כפלאג נאמבר, או שאתם עושים חישוב של 400,000 כפול 19 חלקי 24. בסדר? זכות עוש 400,000. נכון? זו הפקודה שצריכה להיות. אבל כיוון שרשמו כבר משהו אחר, אז אני צריכה לתקן. מה התיקון? חובה הוצאות שכר דירה מראש. זכות הוצאות שכר דירה. על הסכום הנכון, שיתקן לי את ה-400,000. כיוון שרשמו על 400,000 הוצאות שכר דירה, והיה צריך לרשום רק על 83. אז אני צריכה להקטין. איך מקטינים הוצאות? בזכות. בסדר? הלאה. לקוחות. קודם כל, יש כאן נתון 2. בספירת המלאי... מה? לא, לא, אחר כך אני אעשה לכם את המאזן. בספירת המלאי ליום 31 בדצמבר 2011, נמצא במחסני החברה מלאי שעלותו 350,000 ש"ח. שווי מימוש נטו של המלאי הוא 325,000. למדתם? שלוקחים את הנמוך מבין העלות לשווי מימוש נטו. אז תהיו בשקט. הנמוך מבין העלות לבין, כן, השווי מימוש נטו. ולכן הפקודה תרשם, בנות, זה ממש מפריע. שווי מימוש נטו זה 325,000, אז הפקודה תהיה על 325,000. אבל יש לי שאלה, יש לנו מלאי שרשום בדוח, מלאי פתיחה. מלאי פתיחה. מאזן בוחן מופיע מלאי פתיחה. במאזן בוחן... מה זה? בכלליות שזה מלאי, אבל לא מלאי פתיחה. רגיל. לא, זה המלאי סגירה, זה מה שיעבור. הפקודת יומן, היתרת סגירה של המלאי, של 31 לדצמבר 2011, עכשיו, החדש. בוא נחדד שנייה את העניין הזה, תקשיבו דקה. ככה, במאזן הבוחן זה לפני פקודות ההתאמה, אוקיי? לפני פקודות ההתאמה. זה אומר, שאם זה לפני פקודות ההתאמה, המאזן בוחן הזה, המלאי שנמצא שם הוא מלאי מה-31 לדצמבר 2010. שנייה, כן. תסתכלו. אתם רואים 220? זה מלאי הפתיחה של 31 בדצמבר 2011, כלומר, זה מלאי של 31 לדצמבר 2010. כלומר, הפקודה שנרשמה השנה קודמת,
זה חובה מלאי סגירה מאזן, זכות מלאי סגירה רווח והפסד, ב-31 לדצמבר 2010 על 220 אלף. אוקיי? שנייה. לא, לא נוגעים בו. דקה. תקשיבו, דקה. הפחת הנצבר שאתם נדרשים לשחזר כאן. המלאי, מה המלאי פתיחה? נו. מה הסיבוב של זה? אז אני אותו צעתי. תוצאתי. כן. תקשיבו שנייה. בעיקרון המאזן בוחן הזה הוא ללא פקודות ההתאמה. כלומר, תסתכלו שנייה. אתם רואים הוצאות פחת? מה כן? אתם לא רואים הוצאות פחת. אתם לא רואים הוצאות הפרשה לחוב. חברים, זה הדבר הכי חשוב. זה א' ב' בשאלה הזו. זה, אתם לא רואים הוצאות הפרשה לחובות מסופקים. אתם, בכל הסעיפים, זה בכללי. אתם לא רואים הוצאות פחת, אתם לא רואים הוצאות הפרשה לחובות מסופקים, אתם לא רואים מלאי סגירה. כל הפעולות האלו של סוף השנה, אתם נדרשים לעשות, ובגיליון העבודה, לצאת מיתרת הפתיחה, להוסיף את הפקודות הנוספות שלכם, כמו הוצאות פחת על היתרה, של 31 לדצמבר 2010, ואז אתם מגיעים ליתרה המתוקנת של 31 לדצמבר 2011. בסדר? זה חשוב. בכל שאלה כזו תסתכלו קודם כל על המאזן בוחן. תראו מה אתם מקבלים, תראו מה אתם נדרשים לשחזר. נכון, אתם נדרשים לשחזר פחת נצבר של מכונות, אבל לאיזה תאריך כדי למצוא את העודפים הנכונים? לא, את לא מתקנת את המלאי, זה מלאי סגירה, בנוסף. אני אסביר את זה בגיליון עבודה. חברים, פקודת על המלאי סגירה לא נרשמה, אתם נדרשים לרשום את זה. הלאה. מה? מה? תוצאתי. כי הוא מלאי פתיחה. הוא מלאי פתיחה ועוד הקניות פחות המלאי סגירה, זה עלות המחירות שלך. כי אם נשאר לי 100,000 במחסן משנה שעברה ומכרתי אותם עכשיו, אז זה הוצאה שלי, נכון? ה-220, אבל סביר להניח שאם מכרתי השנה 220, אז מכרתי אותו מהמלאי הזה? אין? נניח שזו הפעולה היחידה שהייתה לך. אז עלה לך למכור 220, לא משנה אם זה עלה לך השנה או שנה שעברה, נכון? אז זה חלק מהעלות, מההוצאות של השנה, נרשם כמו קניות לצורך. המלאי פתיחה? כן. כן. במאזן בוחן אתה משאיר 220, משאיר אותה 220 ליתרה מתוקנת. זה דבר אחד, זה מלאי פתיחה. רושם לי את זה, מלאי פתיחה. יש לך עוד שורה, מלאי סגירה, שהוא סעיף מאזני, שהוא יהיה ב-325. ויש לך עוד שורה של מלאי סגירה, שהוא תוצאתי, שהוא יהיה גם ב-325. אין דבר כזה, לא לימדו. טוב, סעיף 3. לקוחות והפרשה לחובות מסופקים. במהלך חודש מרץ 2011 הוחזרה סחורה על ידי לקוח של החברה בסך 35,000 ש"ח. פקודת היומן שנרשמה חובה ספקים, זכות החזרות לספקים. ברור שזה לא נכון. נרשם חובה ספקים,
זכות החזרות לספקים על הסכום של 35,000 ש"ח. בסדר? למה זה לא נכון? בוא נקרא עוד הפעם. הוחזרה סחורה על ידי לקוח. מה קשור ספק? לא קשור. הלאה. מה הפקודה שאנחנו צריכים לרשום? למי שקשה עם הכיוונים, כן, למי שקשה עם הכיוונים, אם לקוח מחזיר לי, די, אם לקוח מחזיר לי סחורה, לקוח זה בדרך כלל שאני מוכרת לו, אני רושמת אותו בחובה, נכון? זכות מחירות חובה לקוח, נכון? עכשיו הוא מחזיר לי סחורה, ברור לי, שאם הוא חייב לי 100,000 שקל, כי מכרתי לו ב-100,000 שקל, והוא החזיר לי סחורה ב-35, הוא לא פרייר, הוא לא יהיה עדיין חייב לי את ה-100,000 שקל, הוא יהיה חייב לי 100 פחות 35. אז אני מזכה לקוח, על זה אין שאלה, נכון? נכון? אני צריכה לחייב איזשהו חשבון. הגיונית, אם לא היו אומרים לך, תפתחי כרטיס של החזרות ללקוחות, היית מחייבת קניות, מקטינת הקניות, נכון? לא נכון. מחייבת, סליחה, מחירות. מקטינת המחירות, נכון? זה גם לא, מה כאילו... שנייה. היית מחייבת מחירות, נכון? כן. כי מכרת לו כאילו פחות, 35,000. אבל קבעו שיש כרטיס מיוחד כדי לתת גילוי נכון להחזרות, אז קבעו שצריך לפתוח... כרטיס של החזרות מלקוחות. באותה מידה יכלתי בגדול לחייב מחירות? יכולתי, כי זה גם תוצאתי, נכון? אבל קבעו שיפתחו כרטיס, ככה קבעו. זה כלל החזרות. בסדר? עכשיו התיקון. מה התיקון יהיה? חובה החזרות לספקים. אני מבטל את מה שנרשם בעצם. זכות חובה החזרות מלקוחות 35,000, שזה יוצר לי את ההנחה בעצם. זכות ספקים 35,000, שאני מבטלת בעצם את מה שנרשם. וזכות לקוח 35,000. רושמת נכון. בסדר? מה? עוד פעם. אמרו לי שלקוח החזיר, מי זה היה? ששאל. אמרו לי שלקוח החזיר סחורה בסכום של 35,000 ש"ח, נכון? אין ספק שהוא עכשיו, מה היה צריך להירשם? הוא עכשיו לא חייב לי את הסכום שמכרתי לו, הוא חייב לי פחות 35,000. לקוח זה בחובה? אני רוצה לבטל לו את ה-35,000, אני רושמת זכות לקוח 35,000. חשבון נגדי, החזרות מלקוחות, חשבון תוצאתי. זה כבר נרשם. אתה רואה ששום חשבון פה לא משתתף פעמיים. כלומר, אני צריכה לעשות את זו הפוך, נכון? סטורנו, את הפקודה הזו הפוך, ולרשום את זו בנוסף. זה מה שעשיתי פה. בסדר? עכשיו, אחרי שתיקנתי והגעתי ואני יכולה להגיע ליתרת הלקוחות הנכונה, אני יכולה לחשב את ההוצאות הפרשה ואת ההפרשה לחובות מסופקים. יש לנו גם חוב אבוד. חוב אבוד הוא גם מתקן לנו את יתרת הלקוחות, אז אנחנו צריכים לעשות את זה רגע לפני. חוב אבוד בסכום של 13,000. שוב, אני הגעתי למסקנה של לקוח שלי שחייב לי כסף, לא תהיה ממנו גבייה, נכון? אני לא אצליח לגבות ממנו את הכסף. אז אני מבטלת את זה כנגד סעיף הפרשה לחובות מסופקים.
בסדר? עכשיו אחרי שעשיתי את כל התיקונים בלקוחות, עכשיו אני יכולה להגיע להפרשה. כן. אמרו לי שיש לי חוב אבוד בסכום של 13,000 ש"ח, נכון? אם אני מגיעה למסקנה שהוא אבוד, אני לא אצליח לגבות את זה מהלקוח, אני צריכה לזכות את הלקוח, נכון? כנגד ההפרשה לחובות מסופקים. אוקיי? כי זה חוב אבוד. בסדר? אני לא אצליח לגבות אותו. כי מה זה הפרשה? ההפרשה נותנת ביטוי, אחוז ההפרשה מתוך הלקוחות נותן לי ביטוי להערכה של החברה של כמה אני לא אצליח לגבות. עכשיו, בנוסף לאחוז הזה אני יודעת שבוודאות 13,000 אני לא אצליח לגבות, נכון? אז אני צריכה לתת לזה ביטוי בהפרשה לחובות מסופקים, לא מתוך אחוז מתוך הלקוחות, אלא לכל הסכום הזה. אם זה היה מה? הנה, עכשיו אנחנו עושים את זה. אז ההפרשה לחובות מסופקים, היתרת פתיחה היא 600, היתרת פתיחה של ההפרשה, בוא נראה. 17,500. כן. היתרת פתיחה היא 17,500. היתרת פתיחה היא 17,500. החוב האבוד 13,000. התנועה אני צריכה למצוא, נכון? 16,500. והיתרת הסגירה גם אני צריכה למצוא. איך אני אמצא את יתרת הסגירה? אני צריכה למצוא את יתרת הלקוחות ולהכפיל אותה באחוז, נכון? נכון. היתרת פתיחה של הלקוחות היא 690. מהמאזן בוחן. כמה מה? שנייה, זה בסוף אנחנו נעבור, אני אחלק לכם. ההחזרות שהיו לי בפקודה... 48. למה 48? סך הכל. לא, 48 סך הכל הפקודה. 35 פעול 13. זה 48, אבל... סך הכל 642 אלף. מה? מה? מה השאלה? לא, אבל עשינו מה עשינו? זכות לקוח. איך תיקנת פקודת תיקון שלך? זכות לקוח. נכון? הם רשמו איזה פקודה, ואנחנו תיקנו, זכות לקוח. חברים, הגענו ליתרת סגירה של 642,000 של הלקוחות. אחוז ההפרשה הוא 2.5%. 16,500. זה יוצא 16,050. זו יתרת הסגירה, בסדר? ועושים פחות... 16,050 זה ה-2.5% כפול ה-642,000. בסדר? יתרת סגירה של הלקוחות המתוקנת ברוטו כפול אחוז ההפרשה, זה יתרת סגירה של ההפרשה. כמה ההוצאות? ‫11,550 זה התנועה. ‫שוב, אני אחזור, אבל תהיו בשקט. ‫יתרת פתיחה של ההפרשה ‫של חובות מסופקים שלי זה זה. היה לי חוב אבוד שהתבטל כנגד ההפרשה, נכון?
ויתרת הסגירה שמצאנו. התנועה זה 11,550, זה מה שחיפשנו. על זה אני צריכה לעשות את פקודת יומן. מה להוריד? זה יתרת הסגירה. זה יתרת הסגירה. יתרת פתיחה, פחות ה-13,000 של החוב אבוד, ועוד משהו, צריך לתת לי את יתרת הסגירה. מה זה המשהו הזה? 17.5, זה מופיע לך במאזן בוחן, ואין לך הוצאות חובות מסופקים. די, בנים! די. שוב אני מסבירה, אבל תהיו בשקט. יש לי יתרת לקוחות ברוטו מתוקנת. הכפלתי באחוז ההפרשה, אומרים לי שהחברה מפרישה כל שנה מיתרת הלקוחות ברוטו. הגעתי ליתרת סגירה של ההפרשה של חובות מסופקים. נכון? זה זה. 2.5% כפול יתרת הלקוחות ברוטו. אומרים לי, זה נתון, שזו ההפרשה לחובות מסופקים יתרת הסגירה. נכון? הייתה לי יתרת פתיחה במאזן בוחן, היה לי עוד תנועה אחת מהחוב האבוד שהיא נגעה בהפרשה, נכון? ויש לי פלאג נאמבר כאן, את התנועה של השנה. נכון. אז מה הפקודה שאתם רושמים? ‫11,550. בסדר? זו הפקודה. ‫כן, שאת מסתכלת במה... ‫אני חוזרת פעם אחרונה, תקשיבו. ‫שאת מסתכלת במאזן בוחן שקיבלת. קיבלת אותו ללא הוצאות חובות מסופקים, נכון? זה אומר שאת צריכה לעשות את הפקודה של הוצאות חובות מסופקים. חובה, הוצאות חובות מסופקים, זכות, הפרשה לחובות מסופקים, נכון? כי אם היה מה שהפרישו יתרת סגירה נכונה, אז לא היה, אז היה לך קודם כל במאזן בוחן הוצאות חובות מסופקים, נכון? כי זו הפקודה, חייב להיות לך הוצאות. הוצאות חובות מסופקים זה כמו שאת רושמת הוצאות פחת, לצורך העניין. אם יש לך פחת נצבר ל-31 דצמבר 2011, חייב להיות לך הוצאות פחת של 2011, נכון? אותו דבר פה. חברים, שקט. אם אין לך הוצאות הפרשה לחובות מסופקים, את צריכה ליצור אותם. איך תצרי? את צריכה לדעת את התנועה. איך תדעי את התנועה? מה שמופיע לך במאזן בוחן, הגעת למסקנה שזה של שנה קודמת, נכון? כי לא עשו את הפקודה הזו, נכון? כיוון שאם לא עשו את הפקודה הזו, אם לא עשו את הפקודה... כי זה המאזן בוחן שנתנו לך. רוצים שאת תעשי את הפקודות, שאת תגיעי למאזן המתוקן, הנכון. אוקיי? חלק מהתיקון שלך, למאזן שהנהלת חשבונות נותנת לך, זה הפקודה הזו. כמו שחלק מהתיקון שלך זה הוצאות פחת של השנה. בדיוק אותו דבר. בסדר? ואז את צריכה למצוא, זו היתרת פתיחה היא מופיעה לך במאזן בוחן. יש לך תיקונים שנעשו כנגד ההפרשה בגין החוב האבוד. כן. יכול להיות שגם רשמו פקודה שגויה משהו, אני לא יודעת להגיד לך תמיד. צריכה לבדוק מה נתנו לך. איך לחשב את זה בגדול? כל התיקונים של ההפרשה לחובות מסופקים, יתרת הסגירה שאת מחשבת על ידי הלקוחות בשאלה הזו, והפלאג נאמבר זה התנועה. על זה את עושה את הפקודת יומן. של ההוצאה. לא, הבעיה שלה זה לא החשבון, הבעיה שלה זה ההבנה.
בסדר? טוב. אם זה גם לא ברור, אז אחרי השיעור. בסדר? טוב, הלאה. נתון ארבע, יתרת הספקים ליום 31 בדצמבר 2011, במאזן הבוחן לפני ההתאמות, מהווה 60% מהקניות נטו. אם אתם הולכים, אם אתם הולכים למאזן בוחן, אתם רואים שהספקים שלכם הם סימן שאלה. אתם מחפשים את הקניות, אתם רואים שזה 1,350,000, נכון? ויש לכם שם גם נתון במאזן בוחן, החזרות. אתה ביטלת אותו, אבל אומרים לך לפני התיקון. הקניות זה 1,350,000. הנחות זה 6,900. החזרות היה לי 35,000, אבל ביטלתי את זה כי זה היה טעות. אבל מה זה ביטלת? אבל רשום במאזן הבוחן לפני ההתאמות. רשום, ואני עשיתי פקודת יומן נוספת, נכון? אבל אמרו לפני ההתאמות. לא. תראה את הנתון. נו, במאזן הבוחן, לפני ההתאמות, לפני שהתחלתי לגעת במאזן הבוחן. יתרת הספקים מהווה 60% מהקניות נטו בשנת 2011. בדיוק, לפני ההתאמות. סבבה. 60% התאמות של מה? במאזן הבוחן לפני ההתאמות, ואז מה זה 60%? זה 35,000 שאנחנו עשינו. זה התאמה פה. זה תיקון, זה לא התאמה. זה פקודת התאמה. לא, זה תיקון. לא, תקשיבי, קרן, זה משהו שהוא לא הגיוני. זה משהו לא הגיוני. מה ההבדל בין תיקון להתאמה? את רוצה שאני אביא מילים בשביל לפתור את השאלות? שנייה. זה לא אני ניסחתי את השאלה, למה אתה... מה זה למה זה לא את ניסחת? תקשיב, מה ההבדל בין תיקון להתאמה? התאמה זה פקודות ההתאמה שאתם עושים בסוף שנה. זה הוצאות פחת, זה הפקודה של ההפרשה לחובות מסופקים, זה הפקודה של המלאי, אוקיי? זה התאמה. תיקון, אם בהנהלת חשבונות הייתה פקודה שנרשמה לא נכון, מסכימה איתך, זה דקות, אבל לא משנה. אם בהנהלת חשבונות הייתה פקודת... בסדר, בסדר, אני מסכימה איתכם שזה ניסוח בעייתי. למדנו, סבבה. תרשמו לכם, אם... אין למדנו, מי לימד את הדברים האלה? עכשיו אנחנו לומדים. עכשיו אנחנו במרתון חזרה, אנחנו... הורדתי את ההחזרות שנרשמו בטעות, כי זה היה טעות שאני תיקנתי בנתון הקודם. כן? כי זה צריך להיות אפס. נכון? לא היה פה החזרה של 35,000. רושמת אפס. כן. נתון לי שזה 60% נתון. מה זה? עכשיו? לא, זה לא בשביל עכשיו. די, נו, הגזמתם עכשיו, מה? לא, פחת לא קשור. לא. אז למה אומרים לפני התאמות? מסכימה איתך, זה צריך להיות בעיקרון לאור התיקונים או לאחר התיקונים, הם משהו לפני התאמות. סבבה, הבנו. מסכימה. הלאה, כן. את יכולה להקריא מה זה התאמות? מה זה? כן, כן. למה החזרות זה מה? שואלת למה זה מה שאני אומרת, שהייתה לנו פקודת תיקון. בסדר?
הייתה, זה נרשם בטעות ה-35,000, ובסעיף הקודם הרי תיקנו את זה, ביטלנו את ה-35,000. תסתכלי על הפקודת תיקון. טוב. קרן, את יכולה להכיב מה זה התאמות? אם יישאר לנו בסוף זמן, אז כן. מה זאת אומרת? אבל זה משהו שלא למדנו גם בכיתה. 60%? מה? כי רשום נטו. מה זה נטו? את צריכה לדעת, אם אומרים לך קניות נטו, חברים, די. אם אומרים לך קניות נטו, את צריכה לדעת שזה קניות בניקוי ההחזרות, בניקוי ההנחות מספקים. רק הנחות והחזרות זה אוקיי. כן, ואם אומרים לך מחירות נטו, מה זה? הנחות לקוחות והחזרות לקוחות. טוב, 60%, הגענו ל-805. זה הסימן שאלה של הספקים. במאזן בוחן. ספקים, מה זה? נו, אם נראה לך זה טוב. טוב, בסדר? ממשיכים. וואי, אתם נוראים. מה זה 805,000? 805,860. לא, הפטפוטים, זה לא השאלות, זה הפטפוטים. נו. טוב, הלאה. פעולת יומן. איזה פעולת יומן? הלאה. 5, הוצאות השכר כוללות הוצאות שכר לחודשים ינואר עד נובמבר 2011. במהלך חודש דצמבר... לא, חברים, אני לא שומעת את עצמי. נו, די, אני יודעת שהשעה מאוד מאוחרת ומאוד קשה לכם, אבל גם לי. הוצאות השכר כוללות הוצאות שכר לחודשים מינואר עד נובמבר 2011. במהלך חודש דצמבר 2011 החליטה הנהלת החברה על העלאת שכר בגובה 2% רטרואקטיבית מחודש יולי 2011, כולל חודש יולי. השכר לחודש דצמבר 2011 אשר ישולם בחודש ינואר 2012 יכלול את כל הפרשי השכר בגין העלייה, כאמור. הנח כי הוצאות השכר לחודשים ינואר עד נובמבר 2011 מתפלגות באופן שווה על פני התקופה. אז ככה, מה שיש לנו במאזן בוחן זה 990,000, שזה ינואר עד נובמבר ללא העלייה. אם זה ינואר עד נובמבר, ברור שזה בלי דצמבר, אבל זה גם בלי העלייה. שנייה, שנייה. הוצאות שכר. לכן הבסיסיות, נקרא לזה, לחודש לפני העלייה. זה 990,000 חלקי 11. לא. בסדר? 90,000 זה לפני העלייה. עכשיו, יש לנו... עלייה של 6 חודשים, נכון? כולל דצמבר. ועוד מזכורת אחת, או שאתם רוצים אחד פלוס העלייה ועוד 5 חודשים, זה אותו דבר. בסדר? כמה העלייה? בוא נראה, 90,000 כפול 2% כפול 6 נניח, זה 10,800.
זה עלייה, רק העלייה של 2% מיולי עד דצמבר, כולל דצמבר. בסדר? ועוד אני צריכה בסיס אחד, נכון? של דצמבר. זה כפול 2% כפול 6? כן. או שאתם רוצים לעשות כפול 5 ועוד 90 אלף כפול 1.02. זה אותו דבר. מה זה משנה? זה אותו... לא, 6 חודשים, עליית שכר, שזה 2% מה-90 כפול 6... לא, זה יצא לחצי מהסכום הזה. מה לעשות? זה החשבון. אם את תעשי פה 6 חלקי 12, זה יצא לחצי מהסכום. אבל למה? זה לא הפחתה, זה 2% עלייה. שקט רגע. 2% עלייה, את מסכימה איתי? 2% כפול 90 אלף זה העלייה. כפול 6 חודשים. 6 חודשים היה להם שכר יותר גבוה. אם תחלקי ל-12, אז תקבלי חצי מה-6 חודשים, תקבלי 3 חודשים. טוב. סך הכל השכר... כן, סך הכל השכר שאני צריכה לשלם להם עדיין זה 100,800. כולל, אמרתי, או שתעשו 90 אלף כפול 2% כפול 5 ועוד 90 אלף כפול 1.02, או שתעשו ככה, זה אותו דבר. 90 זה הבסיס. כן. כן. בסדר? מה פקודת היומן? חובה הוצאות שכר. זכות הוצאות שכר לשלם על ה-100,800. בסדר? שנייה. כן. לא, לא קשורה, זה אחר כך. לא, אחר כך. אחר כך. 6. הוצאות חשמל אינן כוללות הוצאות בגין החודשים נובמבר-דצמבר 2011. הוצאות החשמל מתפלגות באופן שווה על פני השנה. כלומר, גם כאן יש לי הוצאות חשמל לשלם. כן. מה? זה דצמבר, וכאן יש לך תעלייה של דצמבר. אז זה לא משנה, אמרתי, חברים, או שתעשו ככה, זה כמו לעשות 90 אלף כפול 2% כפול 5 ועוד 90 אלף כפול 1.02. נכון? בסדר, מסכימה? ככה את רוצה לעשות? מה לא? עלייה של 5 חודשים עד נובמבר, ועוד השכר שהיה כפול העלייה. אותו דבר. טוב, הוצאות חשמל במאזן בוחן. במאזן בוחן יש לכם 80 אלף. שזה בגין 10 חודשים, כפול 2, ייתן לי את הוצאות חשמל נובמבר-דצמבר. חובה הוצאות חשמל? זכות הוצאות חשמל לשלם. למה? כי עדיין לא שילמתי אותם, זה הוצאות של השנה נובמבר-דצמבר, מי שאל למה? זה הוצאות של השנה? כן. ולא שילמתי אותם, נכון? נתון נוסף, תקראו את השאלה. כן, נו. בנתון הקודם כן היה רשום שלא שולם. מה זאת אומרת, אם הם כוללות... אם הם כוללות רק 10 חודשים, איפה עוד חודשיים? בכלל לא קיבלתי את החשבון. בסדר, אומרים לך משהו אחר, אז פה רשום שזה רק בגין 10 חודשים.
אם היה לך... הנוסח פה בעייתי. טוב, הנוסח פה לא בעייתי, זה הנוסח של הבחינה. מה זה זה הנוסח? זה הנוסח של הבחינה, שלא תהיה... אבל לא אומרים לך, את יכולה גם לרשום את זה באוש, מה? לא? אם לא אמרו לך שזה רשום באוש, אז זה לא רשום. אבל לא אמרו לי גם שזה יהיה שולם בשנה הבאה. אבל אם יש לך עשרה... די, נו, ברצינות. לא ברצינות, תראה, לא שופים את זה בגלל שזה הנוסח של השאלות הקבוע. אבל בטח, זה לא רשום, מה? באמת, פעם אומרים, פעם לא אומרים. אם רשום לך שיש לך הוצאות חשמל 10 חודשים, אז מן הסתם, החודשיים הנוספים הם לא קיימים. אבל אם הוא טעה, אז רושמים לך שהוא טעה. ואם הוא טעה, אז גם רושמים לך את זה לשלם. די, נו, הוויכוח הזה מיותר. זה לא ויכוח מיותר, את אומרת שהנוסח... זה ויכוח מיותר. כלי רכב, חברים, סעיף 7. סעיף 7 אומר, שני כלי הרכב נרכשו במועד הקמת החברה בעלות זהה לכל אחד. כלי הרכב מופחתים על פני 7 שנים. ביום ראשון באוקטובר 2011 נמכר אחד מכלי הרכב בתמורה לסך של 120 אלף ש"ח. פקודת היומן אשר נרשמה בגין מכירה זו היא חובה עו"ש בנק זכות הכנסות ממכירות. שרוצים שתתקן, אז רושמים לך. כלי רכב. אם לא רושמים לי לתקן, אז אוטומטית אני עושה שלא שולם ונשלם שנה הבאה. מועד הרכישה הוא 1.7.2009. העלות של שני כלי הרכב היא 500,000. נכון? נכון. כל אחד 250. גרת, אין לי כלום. הפחתה 7 שנים. נכון? נכון. הפחת הנצבר, למתי אני צריכה לחשב אותו בסימן שאלה? 2010, אוקיי? יש לי סימן שאלה במאזן בוחן. לפני שרשמו הצעות פחת של השנה, יש לך הוצאות פחת במאזן בוחן? אז את צריכה למצוא אותם. כדי למצוא אותם, סימן שהפחת הנצבר שנתנו לך הוא של שנה לפני. אוקיי? איפה? כל אחד. כל אחד מכלי הרכב. עלות, עלות של כל אחד. עלות של כל אחד מכלי הרכב. יש לך הוצאות פחת? בדיוק מה שהסברתי בתחילת השאלה. יש הוצאות פחת? מי עושה את פקודת ההתאמה? אז הפחת הנצבר ל-31 לדצמבר זה 500,000 חלקי 7 כפול 1.5. 107,143. זה המספר שאתם שמים במאזן בוחן. מה? כי עבר 1.5 שנה, מהראשון לשביעי 2009 עד ה-31 לדצמבר 2010. לא רשמתי שום פקודה. מה? רגע, אנחנו עושים מאזן בוחן, משחזרים נתונים. מי צריך לעשות את פקודת ההתאמה? מי צריך לעשות... רגע, מי צריך לעשות את פקודת ההתאמה? יש הוצאת פחת? יש הוצאות פחת? תסתכלי במאזן בוחן, יש הוצאות פחת? לא. מי עושה את פקודת ההתאמה של הוצאות הפחת? את. כן? אנחנו. אם אין הוצאות פחת, לא יכלו לרשום לך פחת נצבר ל-31 לדצמבר 2011. הפחת הנצבר שמופיע שם הוא לפני הוצאות פחת של 2011, נכון? אז הוא שייך ל-2010, שנה לפני. בדיוק כמו ההפרשה לחובות מסופקים שהסברתי, נכון? תגיד חשבון, אתה
סעיף 2 היה הוצאות הפרשה לחובות מסופקים. טוב. מה זה משנה? אכפת שם ב-1.5? כן. הפרשה לחובות מסופקים. אוקיי? כן. רכב אחד, כי את צריכה למצוא את העודפים. מה קורה לכם, נו? טוב, תנו לי לסיים את השאלה, אני אסביר את הנקודה הזו בסוף עוד פעם, מבטיחה. תבינו את הפירוטים. טוב, תקשיבו, רכב אחד נמכר במהלך השנה, שנת 2011. רכב אחד נמכר במהלך השנה, נכון? רכב שני נשאר כל השנה. אני מחשבת תוצאות פחת. על הראשון זה 26,786. על השני זה 35,714. יחד 62,500. זה הוצאות פחת. של 2011. אני חוזרת על הנקודה הזו. אם הוצאות פחת טרם נרשמו, אני מסתכלת במאזן בוחן בשאלה, אין לי הוצאות פחת. אני מבינה שלא חישבו הוצאות פחת ולא רשמו הוצאות פחת. כלומר, את הפקודה הזו של 2011 לא רשמו. אם לא רשמו את הפקודה, סימן שהפחת הנצבר שנתון לי במאזן בוחן הוא של 31 לדצמבר, שנה קודם. כלומר, 2010. זה הכל. בסדר? לא תבואו אחר כך. מה יכול להיות שיש אולי שכן ברד, שכן משהו בהוצאות? מה זה? יכול להיות שיש פקודה שיהיה רשום בהוצאות? לא, את עושה את הפקודת התאמה. לא יהיה. את עושה את הפקודת התאמה, זה מה שנדרש, את עושה את הפקודת. את ה-107 תרשבת במאזן? כן. הלאה. מה? עכשיו אנחנו מתקנים. רגע, מה את רושם בפקודה שם, אני מנה 62-500? כן. כן. הלאה. זה היה הוצאות הפחת. עכשיו, בגין המחירה, מה נרשם? חובה עוש בנק, זכות הכנסות. 120. זה מה שנרשם, תקראו מה שנרשם. מה צריך להיות במחירה? חובה עוש 120. פחת נצבר, בוא נחשב כמה הפחת הנצבר עד למועד המחירה. 150,000 חלקי 7 כפול 250, סליחה. רשמתי 250, אני אומרת. 250,000, אני מחשבת את הפחת הנצבר עד ליום המחירה. מה זה ה-A-K הזה? הכנסות. זה מה שנרשם. נתון לך. צריך להיות חובה עוש, נכנס כסף במחירה, חובה פחת נצבר, שזה 250 אלף מופחת על פני 7 שנים כפול 2.25 שנים, זה 80,357. זכות עלות של 250 שנתיים ושלושה חודשים. והפלאג נאמבר זה חובה הפסד הון 600. יופי, זה מה שצריך להיות. פלאג נאמבר 120 ועוד
הפחת הנצבר 80,357, פחות הזכות, עלות 250. נכון? בסדר? תמורה פחות העלות המופחתת זה הרווח או הפסדון. חישבתי 250,000 זה עלות, כל שנה מופחת שביעית חלקי 7 כפול התקופה 2.25, 2.3 חודשים. בסדר? המאה ה-20 פחות העלות המופחתת, בסדר? המאה ה-20 פחות העלות המופחתת זה ההפסדון, זה פלאג נאמבר, בסדר? רגע, מה התיקון? זה אותו דבר. מה זה עלות מופחתת? זה עלות פחות הפחת הנצבר. אותו דבר. אותו דבר. אין בעיה. מה התיקון? חובה הכנסות 120,000. חובה פחת נצבר 80,357. זכות כלי רכב עלות 250. חובה הפסד הון 49,643. יש? מה? כאן אתה רואה שזה הפסד. פחות העלות המופחתת. התמורה פחות העלות המופחתת. המאה ה-20 אלף התמורה פחות העלות המופחתת. מה? שאתה מוכר נכס, אתה צריך לבטל את העלות? אם אתה רואה את זה פעם ראשונה, זה לא טוב. שאתה גורע נכס, תסתכל שנייה. שאתה גורע נכס, הנכס בחובה תמיד, נכון? שאתה קונה נכס, אתה עושה חובה נכס, זכות עוש, נכון? שאתה גורע נכס, אתה צריך לזכות את העלות. עלות, נכס, רכוש קבוע. המכונה נרכשה ביום ראשון בינואר 2010. למכונה ערך גרת בסך 20,000 ש"ח. כמו כן, ביום ראשון ביולי 2011, רכשה החברה מכונה נוספת בעלות של 500,000 ש"ח ללא ערך גרת. בצ'ק, שזמן הפירעון שלו... לא, אי אפשר ככה רגע ורגע, נו מה? אז מה אם זה מצולם? מה, קצת... המכונה נרכשה, שוב, ביום ראשון בינואר 2010, יש לה ערך גרת של 20,000. ביום ראשון ביולי 2011, היא רכשה מכונה נוספת בעלות של 500,000, ללא ערך גרת, בצ'ק שזמן הפירעון שלו 30 בינואר 2012. טרם נרשמה פקודת יומן בגין רכישה זו, והמכונות מופחתות על פני... 6 שנים. קרן, 1,200,000, שתי מכונות או מכונה אחת? אז אם... עלות... גרת של המכונה הישנה היא 20,000. עלות החדשה 500, פחת על פני 6 שנים. לצורך השחזור במאזן בוחן, למתי צריך למצוא את הפחת נצבר? יפה, רואים? פשוט. פחת נצבר ל-31 לדצמבר 2010, על מנת להשלים במאזן בוחן,
זה 1,200,000 פחות 20 חלקי 6 כפול 1. טרם נרשמה הפקודה. אם לא רשמו את הפקודה, אז איך 1,200,000? למה עכשיו זה לשנה אחת? כי מתי נרכשה? בראשון הראשון פה הם ב-10. ומתי אנחנו חושבים? 31 לדצמבר 2010. בסדר? שנה. טוב, מה הוצאות הפחת? הוצאות הפחת לשנת 2011. 1,200,000 פחות 20 חלקי 6 זה 196, 667, זה בגין הישנה. ובגין החדשה 500,000 חלקי 6 כפול חצי שנה. 41,667, ביחד 238,333. מה על שנתיים? הפחת של המכונה הראשונה... לא, זה הסימן שאלה של ההשלמה. אתה רשם את הפקודת יומן, במתוקן יהיה לך את זה ועוד הפקודת יומן. אני אומרת, זה הפחת על פני שנת 2010, נכון? זה? זה הפחת הנצבר. נכון, עכשיו ירדתי למטה, לא, פה. עכשיו זה פחת של 2011, שהוא מתווסף לפחת הנצבר של 2010. ואז זה יצא לך שנתיים. רגע. זכות פחת נצבר על הסכום הזה, 238,333. בסדר? מה זה 196-67? זה הסימן שאלה שאת צריכה להשלים, ל-31 לדצמבר 2010. כן. בעיקרון אתם לא נדרשים כאן לפקודות יומן, אבל אנחנו עושים. כדי שתדעו. צ'ק לפירעון או צ'ק לשלם? כי רשום שזה צ'ק לפירעון. צ'ק לשלם או צ'ק לפירעון, רשום לך במפורש שנתת צ'ק, מבינה? כן, יש לי... מה זה היה? מכונה. יש לי מכונה אחת שהייתה אצלי כל השנה, שיש לה גרת של 20. אז 1,200,000 זה עלות פחות הגרת חלקי 6, זה ה-196. ועוד המכונה החדשה, שזה 500 חלקי 6 כפול 6 חלקי 12, כי היא רק חצי שנה אצלי. שזה 41 ביחד 238,333. לחדשה אין גרת. לחדשה אין גרת. את זה. יש לך בעיה עם זה, אני יודעת, תבואי אליי אחר כך. אני יודעת, הבנתי, את לא מבינה למה את רושמת את זה. תבואי אחר כך, אני אסביר לך. אין לי בעיה, אני אשב איתך גם כמה שצריך. זכות פחת נצבר. חובה הוצאות פחת, זכות. כאן זה הרכישה של המכונה כנגד צ'קים לפירעון או צ'קים לשלם, מה שלמדתם. לא, זה צ'קים לפירעון כאן, רשום במפורש. טוב, סעיף 9, ביום 30... מה? כן. מה? מה לא עשיתי נכון? עיגול אתה מתכוון? לא, בחשבונות. בצ'קים לפירעון. טוב, ביום 30 בספטמבר 2011 שילמה החברה מראש בגין הוצאות ביטוח לשנה סך של 100,000 ש"ח.
החברה לא ביצעה בשנת 2011 רישום בגין הנ"ל בספרים. התשלום בוצע בהעברה בנקאית. 9. הוצאות ביטוח והוצאות ביטוח מראש. היא לא רשמה כלום החברה. אני צריכה לרשום הוצאות ביטוח על מה ששייך לשנת 2011 והוצאות ביטוח מראש על היתרה כנגד אוש בנק, נכון? אז 100,000 כפול 3/12, נכון? וזה 75,000. 100 כפול 9/12. בסדר? הלאה, סעיף 10. מה, את זה? סעיף 10. ביום שני בדצמבר 2011 שולם לחברה סך של 25,000 שקלים בגין תשלום על אספקת צעצועים ללקוח של החברה אשר יסופקו בפועל בחודש ינואר 2012. פקודת היומן שנרשמה חובה ראש בנק 25,000, זכות הכנסות 25,000. מה זה ההכנסה הזו? זה הכנסה שעוד לא... זה הכנסה מראש, נכון? זה הכנסה מראש או לקוחות? זה... תקראו לזה איך שאתם רוצים. זה יכול להיות או הכנסה מראש או מקדמה מלקוח. אפשר לזכות פה לקוחות? כן. אז הרישום שלי צריך להיות... מה נרשם לי? חובה ראש בנק זה נכון, נכון? נרשם חובה ראש, זכות מה? זכות הכנסות נרשם. על 25,000. מה צריך להיות? חובה ראש, זכות הכנסות מראש. מי שרשם מקדמה מלקוח גם בסדר. מה התיקון? כן, כן, אנחנו עכשיו נעשה את זה. טוב, תקדישו עוד שתי דקות, אני אעלה לכם גם ככה את גיליון העבודה, ואני רק רוצה שתסתכלו. אני אעלה אותו למודול. תסתכלו שנייה על גיליון העבודה. הייתם צריכים לשחזר כלי רכב פחת נצבר 107,143 בזכות. אני אעלה לכם את זה למודול. כלי רכב פחת נצבר, שימו לב, מה שאתם משחזרים זה ל-31 לדצמבר 2010, אמרנו את זה כמה פעמים. 107,143 בזכות. מכונות פחת נצבר זה ל-31 לדצמבר 2010. הסכום זה 196,667 בזכות. 196,667 בזכות. הספקים 805,860 בזכות. זה אחרי זה בפקודות הנוספות. והעודפים 2,184,830. בזכות או בזכות? 184,830.